שלום כולם, כאן בועז פאלה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשלישי באוגוסט, יום רביעי 2016, יום של ירח באריה, מתחיל עם 150 מעלות לפלוטו, אחר מכן משולש לאורנוס ו-150 מעלות לחירון, ומה זה אומר בעברית? אלו ימים שבהם אנחנו מתבקשים בעצם לעזוב מאחור, יחד עם השמש שעושה 150 לנפטון, לעזוב מאחור, להתנקות מכאבים, חסכים, תחושות אלבון, רגשות אשם, כל מיני רגשות פחות חיוביים שאנחנו נושאים איתנו, שבעצם מעיבות על ההווה שלנו ולכן גם משפיעות על העתיד. אומרים לנו, יאללה חבר'ה, תתגברו ותעבירו הילוך. תשימו את מה ששייך לעבר בעבר, ותתקדמו, תתקדמו הלאה. תשאירו את המשקל העודף הזה מאחוריכם, אתם לא חייבים למצוא אותו על כתפיכם עוד. ובאמת, הבוקר הזה עם הירח באריה 150 מעלות לפלוטו אומר, תהיו גמישים רעיונית, אל תתקעו על הרעיונות שלכם, דברים יכולים להשתנות, דברים יכולים להתפתח אחרת, ככל שאתם, אנחנו, נהיה יותר גמישים, כך יטב, כך התוצאות יהיו בעצם יותר חיוביות. בערב, משולש לאורנוס, זמן מצוין להכניס פנימה ידע גבוה, ידע חדש, ידע מתקדם, ידע שונה ממה שאנחנו רגילים לקבל בדרך כלל. לחשוב מחוץ לקופסה, לחשוב אחרת, להתנסות בדברים שלא התנסינו בהם קודם, בפעילויות שטרם לקחנו בהם חלק, בדברים שהם אישית לנו, חשובים ומעניינים, ערב מצוין לדברים האלו. 150 מעלות לחירון, נדבר עוד פעם על העזיבה של כאבים אישיים מאחור. לסלוח ולשכוח ולעבור הלאה. אז זהו, זה מה שהיה לי בשבילכם להיום, שיהיה לנו יום מאוד מאוד חיובי, ותודה כמובן שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.